הגיע לבית ספר בדרכים עקלקלות. הוא גייס לו חניכים עם אבנש וגולגולות. הוא שיחק שוטר גנב, לא הרשים את התלמידים, וכל בוקר התחנן לטרם של רכזים. לא אכל בין גיוסי ויסיים מפעולות. ירקות הציל בפייסל, יתקלב על הקניות. במסווה של איש רשמי, יצנן על הכיתות. הוא תמיד היה מטלפן להורים בלי הפסקות. הוא גייס בנהריה, מעלות ועכו גם, ברכבת הוא מגיע, גם בשש זה לא מוקדם. היא דיברה עם הילדים, התחננה לפעולות. הם הגיעו 40 ובחנו את הגבולות. המצורק אמר גייסי, שערו הרבה פחות. היא גיסה בנהריה, מעלות ברחו כולם, ובעכו כבר יודעים, הסיירות זה חוג מושלם. ניסו בנהריה והגיעו למשרד, שהרימו טלפונים, לא ענה אף אחד. לא ויתרו על נהריה, מעלות וכפר ורדים, שוב ניסו בנהריה עד שיגיעו 100 חניכים. ותמר אמרה קומונה, אל תיקחו את זה אישי. הם אמרו לה, נו בסדר, ויצאו ב50.